הדוברת הבאה שלנו זו אביבה. איפה אביבה? אביבה רוסק היא מתנדבת ותיקה בפרויקט, היא עושה גם הרבה אגבות, ורק אגבות, והיא תמשיך מכאן. קודם כל אני צריכה להתנצל, הקול שלי הלך. וקראתי לזה, אני מאמין של מגיעה. מי שמכיר אותי יודע שאני אדם לא מסודר, וזה עוד במעטה. אבל הסתבר כשזה מגיע להגעות, אין פדנטית ממני. כאשר התנדבתי לפרויקט, ביקשתי להתנדב להגעות. הייתי פתוחה שאחרי שנים שהגעתי בעבודה, מכרזים, חוזים, הצעות מחיר, מכתבים ללקוחות, חומר טכני, פרסומים וכיוצא בזה, גם בעברית וגם באנגלית, אני, כמו שאומרים, כבר יודעת ולהגיע, ומבינה הכל, אז מה הבעיה? אבל מסתבר שמה שהיה קל, מובן ופשוט, כאשר הן המקור והן החומר המוגה, נכתבו מראש במעבד תמלילים. וכל שנותר הוא להשוות ביניהם. אינו כך כאשר מדובר במקום שהודפס בעזרת הבחור הזצר לפני למעלה מ-240 שנה. אחד הטקסטים שהגעתי ואני אתייחס אליו עוד מעט, הוא הודפס ב-1770. המקור לא הכי ברור, ונשאלת השאלה על מה להקפיד, מה צריכה להיות התוצאה לאחר ההגעה. לא לקח הרבה זמן והבנתי שעליי להקפיד על שלושה נושאים. א', הצורה החיצונית. ב', התעתיק והפיסוק. ג', דיוק ונכונות, הציטטות ומראה המקום. וביתר פירוט, הצורה החיצונית. לכל מקור יש מקצב משלו, אליו מוביאה הצורה החיצונית שלו. התעתיק והפיסוק וכן דיוק ונכונות הציטטות ומראה המקום הם בעלי חשיבות גדולה ויתרה ביחס עם קהל הקוראים ומאוד חשובים להערה. חשוב לנו שהטקסט יהיה מדויק וחף משגיאות, נשמח לקבל תיקונים קטנים וגדולים שמופיע באתר. מבחינה חיצונית המסמך המוקלד צריך להיות דומה למקור ככל האפשר. מכיוון שאי אפשר לשחזר את הגופן, צריך להקפיד על האישור שיהיה כמו בה מקור, שכל קטע יתחיל באותה צורה כמו במקור, כניסה שמאלה, יציאה ימינה. ואם המקור מרווח, גם יש להקליד עם מרווח וחצי בין השורות. ואם המקור צפוף, ללא רווח. וכן הלאה. במידה והטקסט מנוקד, יש לשים לב לגופן, היות ויש בעיות עם החולם החסר. יש פונטים, למשל, הטיימס ניו רומן, מי שמכיר אותו. בהם החולם החסר תופס מקום של אות. אז יש לכם מרוח. בדוד זה לא קורה. וגם מילים שבמקור הן מרווחות, כמו שהיה נהוג, אנחנו עושים אותן בבולד. מבחינת התעתיק והפיסוק יש להבדיל בין השניים. בעוד שבתעתיק יש להשתדל להישאר נאמן למקור, וזה די קל, נשאלת השאלה מה עושים עם הפיסוק. ובעיקר עם הגרשיים. לפעמים מוצאים אותם רק בתחילה, רק בתחילת המשפט, ולעיתים רק בסופו. אני נוהגת להוסיף את החסר צרוך צביעתו לשם ההדגשה. וגם מבחינת התעתיק מתעוררת הבעיה. למשל, במחזה ויהי בימי אחשוורוש של סילמן, שיצא לאור בשנת 1929, מופיע המשפט ולבהמה אפספסת. והוא מופיע פעמיים באותה צורה. אז פעם אחת אתם אומרים שגיאה, אבל פעמיים. אז פשוט, לנו ברור שהמילה צריכה להיות אספסת, אז אני, מה שאני עושה, אני מאירה את המילה באלף, ומאירה בעין. ציטטת ומראה המקום. זה הרגע שאני חובש את הכובע של שרלוק הולמס. הוא מודה לרבי גוגל שתופס את מקומו של ווטסון. לפי הבנתי ואמונתי, יש חשיבות מרובה לדיוק שבציטוט ומראה המקום. בין המשימות הרבות שהיו לי, היו שתיים בהם היה מספר רב ביותר של ציטטות ומראה מקומות. אחד זה היה גאון יהודה וירושלים של שלמה רובין על ארבעת חלקיו,
והשני, תורת המליצה של דוד ילין, שהגעתי את קבוצה ב'. אני לא יכולה להסתיר את ההתפעלות מגאוניות המחברים, ואין מילה אחרת לתאר זאת. והידע שלהם בהשתלטות על חומר לפני היות המחשב וגוגל. מכל המשימות אני רוצה להתייחס לאחת מיוחדת. המדובר במחזה גמול התליה, אשר נכתב על ידי דוד פרנקו מנדס. הספר יצא לאור ב-1770. ועותק הסרוק של הספר הזה היה המקור להקלדה. עקב הגיל של הספר, הרי שהיו פעמים שבהם הדפוס היה מאוד לא ברור. באותיות דומות בית וחף, או במקומות שהזמן נחתים. בניסיון למצוא עותק יותר קריא, החלטתי לחפש בגוגל. ואז נתקלתי בעוסק נוסף. הפעם משנת 1800. ובעותק הזה שולבו התיקונים שהיו בדף התיקונים של הספר הקודם. חיבור נוסף, חיפוש נוסף, אלא שיש לספר גם מהדורה שלישית, משנת 1860. אלא שבמהדורה הזאת המביא לדפוס לקח לעצמו את החופש לשנות ולשפר מה שנראה לו, מה שנקרא פרטייטון פרבסר. אז מה עושים? יש שלוש מהדורות שאינן זהות. לפי איזה מהדורה להגיע? המהדורה השלישית נפסלה מיד עקב השינויים הרבים מהמקור. המהדורה השנייה יצאה אחרי מות המחבר, אשר נפטר ב-1792, תודה לוויקיפדיה, על ידי בניש מנדל. אבל פרט לתיקוני המחבר שנכללו בעיזה למקור, ומכיוון שהדפסה שלה הייתה ברורה יותר, בחרתי בה כמוליכת ההגעה. לסיכומו של דבר, אני רוצה להודות לאנשי הפרויקט, אשר החזירו לי את השליטה בכתב רש"י, אשר מופיע ככתב רגיל בעותקים הסופיים. שיפרו את שליטתי בקריאת והבנת יידיש, וחיברו אותי לרבים ממקורותינו בתנ"ך, במשנה, בגמרא, בתלמוד, בספרים החיצוניים ועוד כהנה וכהנה, בעזרת מורינו ורבינו רבי גוגל. את מה שנאמר עד עכשיו כתבתי מזמן לכינוס הקודם, אבל דברים נכונים גם היו. בינתיים גם התחלתי להגיע ערכים בפרויקט מילון בן יהודה. ושוב עולה הבעיה של טעויות שנפלו בטקסט המקורי. אין טעויות כתיב וברור, ושם עוד יש אנגלית וצרפתית וגרמנית, שגם מהם יש שגיאות כתיב. ואין טעויות בציון המקורות. ובמשך כל ההגעות עולה במוחי לא פעם השאלה. איך בן יהודה עשה את זה? איך הוא הצליח לרכז את כל המופעים של כל ערך? בתנ"ך, בגמרא, במשנה, בשירה ובספרות. והוא מצטט ממפו ומילג, ומיהודה הלוי, ומאבן גבירול, ומכל מיני כתבים אחרים. איך הוא השתלט על כל הפתקים? כי באין מחשב זה מה שיש. ומכיוון שאני יודעת שהוא נרדף על ידי החרדים, אני תוהה, האם זה לא מהפחד מהיהדנות ומהשליטה שלו בכל המקורות? גם בכל מה שקשור למסורות הניקוד והכתיב. ואין מה לדבר. עם שליטה ויכולת כזאת, לא בכדי נקרא הפרויקט כולו, פרויקט בן יהודה. ויש...